לנואם הבא יש שרשרת ארוכה של השתתפות בסיומי הרמב״ם. סבא שלו, הרב הגאון רבי ינקב לנדו, עשה את הסיום הראשון בארץ הקודש בשנת תופשין ממ"ה, כולנו זוכרים את זה. אבא שלו השתתף הרבה פעמים בסיומי הרמב״ם בארץ הקודש. והיום זכותנו שהרב של בני ברק, הרב חיים יצחק אייזיק לנדו, ידבר אלינו, ויש לו מסר מיוחד בשבילנו. הרב הגאון, רב חיים יצחק אייזיק לנדו, הרב של בני ברק. כדי שרוב הציבור יוכל להבין, אני אדבר בעברית, שאז רובם ככולם של הציבור מבינים. ברשות הרבנים החשובים וכל הציבור היקר שיחיו, המקושרים יחד באמצעים טכנולוגיים אמנם, אבל על ידי זה גם בקשר רוחני, וזה בבחינת שהקדוש ברוך הוא מקדים רפואה למקו, שיש את האפשרות של התקשורת באמצעים האלו, ויש בזה יתרון האור מתוך החושך, שאז הרבה יותר יכולים להיות מחוברים ולהשתתף בסיום גם כשנמצאים במקום רחוק. השנה הזאת שחוגגים את מסיבת סיום הרמב״ם של כל המסלולים, אני רוצה לומר דבר תורה בעניין שנוגע לכולם, כולל גם נשים ובנות ישראל, להדגיש את החשיבות והיוקר של לימוד תורה אצל כל אחד ואחד, דבר שקיבל תנופה אדירה בתקנה של הרבה ללימוד הרמב״ם בכל יום. והדבר תורה הוא כמובן בדברי הרמב״ם עצמו. הרמב״ם בהלכות תלמוד תורה בתחילה, פרק א', הלכה א', מתחיל הרמב״ם את הלכות תלמוד תורה והוא כותב, נושים, עבודים וקטנים, פטורים מתלמוד תורה. ולכאורה נעמדת מיד שאלה, מדוע הרמב״ם פותח את דבריו בדין הפטור של נשים עבדים וקטנים? לכאורה, התחלת הרמב״ם היה צריך להיות החיוב, חיוב לימוד תורה, מי הם החייבים בלימוד תורה, ואחר כך לכתוב את אלו שפטורים. הרמב״ם מתחיל, נושים, עבודים וקטנים, פטורים מתלמוד תורה. כך הוא מתחיל את הלכות תלמוד תורה. אנחנו באמת רואים לצד השני, באדמו"ר הזקן, בהלכות תלמוד תורה, רק בסעיף י"ד הוא כותב שנשים פטורות. ואם כך, למה זה שהרמב״ם מתחיל דווקא עם עניין של שלילה? אולי אפשר לבאר ובהקדים שאלה נוספת. הגמרא בסויטו בדף חוף א' שואלת, נושים במאי קוזחים. זאת אומרת, תוירו מגנו ומצלו, אומרת הגמרא, הזכות של לימוד תורה מגן ומציל על האדם מכל עניין של צרה. שואלת הגמרא, נשים שהן לא מצוות בלימוד תורה, איך יש להם הגנה והצלה? נושים במאי קוזחים, איך יש להם שכר של לימוד תורה שיגן ויציל עליהם? מתרצת הגמרא בכך שהם מוליכים את הבנים לתלמוד תורה, הם מחכים לבעלים שחוזרים מבית המדרש מהלימוד תורה, הזכות הזו היא שעומדת להם ומגינה ומצילה. ולכאורה הגמרא הזו מוקשת. הרמב״ם בהמשך דבריו בהלכה י"ג כותב, אישה שלמדה תורה יש לה שכר, אבל זה לא כמו מצווה ואיסר. הגבר הוא מצווה ואיסר, אישה היא לא מצווה ואיסר, ומכל מקום כשהיא לומדת תורה יש לה שכר. אז אם כך, אישה שלומדת בעצמה תורה יש לה שכר, למה אומרת הגמרא שהזכות של הגנה והצלה שיש לאישה זה זה שהיא שולחת את הילדים ללמוד תורה, זה שהיא
מחכה לבעלה מלימוד תורה, שזה הרי לא לימוד תורה עצמו, זה רק עזרה ללימוד תורה. למה זה זכות יותר גדולה מאשר לימוד תורה בעצמה? אמנם לימוד תורה בעצמה היא לא מצווה ועושה, וממילא זה לא זכות המושלמת כמו של הגבר שלומד תורה. אבל עדיין יש לה זכות, גם בזה שהיא מחכה לבעלה, זה גם לא עצם לימוד תורה, זה זכות. למה הזכות הזו גדולה כל כך שמגינה ומצילה, לעומת הזכות של לימוד תורה בעצמה, שזה לא מספיק להגנה והצלה? מה מיוחד בזכות הזו שמחכה לבעלה, שאז זה מגן ומציל? מה שנראה להסביר, התוספות בקידושין בדף למד א' אומרים, מהו הטעם שכשאדם לא מצווה ועושה, השכר הוא פחות, הזכות היא פחותה? כשהוא מצווה ועושה, אז השכר והזכות יותר גדולה. אומר התוספות, כיוון שכשהוא לא מצווה ועושה, אין לו יראת חטא. אם הוא רוצה, הוא יעשה את המצווה. אם הוא לא רוצה, הוא לא יעשה את המצווה. אין לו יראת חטא, כי הוא לא מצווה. ולכן השכר הוא פחות. כשהוא מצווה ועושה, יש לו יראת חטא. וממילא, זה לא תלוי ברצונו, כן רוצה לעשות או לא רוצה לעשות, הוא מחויב לעשות. וכיוון שהוא מחויב לעשות, והוא עושה את זה מצד יראת שמיים, אז ממילא הזכות והשכר גדול יותר. אם כך, אנחנו בזה נוכל להבין את החילוק בין לימוד עצמי של נשים, ששם אין עניין של יראת חטא, שהרי היא לא מחויבת ללמוד. אם היא רוצה היא לומדת, ואם היא לא רוצה היא לא לומדת. מה שאין כן, לא להפריע לבעל ללמוד תורה, או לראות שהילדים ילמדו תורה, לשלוח את הילדים ללימוד תורה, בזה אישה מחויבת. ואסור לה, יש עליה איסור למנוע מהגברים ללמוד תורה. וממילא, כיוון שיש פה יראי מן החטא, יש פה עניין של יראת חטא, אז זה נחשב כמצווה ועושה. ולכן הזכות פה היא זכות מושלמת יותר ומגנה ומצלה. לעומת הלימוד תורה עצמי, ששם אם היא רוצה היא לומדת, ואם היא רוצה היא לא לומדת, אז אין שם את העניין של יראת חטא. האמת, שאפשר היה לומר יותר מזה. כיוון שיש חיוב לאישה לא להפריע לבעל או לעודד את הבעל בלימוד תורה ולשלוח את הילדים ללמוד תורה, עצם זה שהאישה מנצלת את הזמן ללמוד תורה, כמו ספר המצוות לרמב״ם ועוד לימודים כמו חיטס וכדומה, בזה עצמו הם שולחים את בניהם לתלמוד תורה. בזה עצמו הם מעודדים את הבעלים ללימוד תורה. כי באמת, החינוך האמיתי שפועל ביותר זה הדוגמה האישית. כשאנשים מראות דוגמה אישית של היוקר של לימוד תורה, שלמרות העיסוק שלהם, הם מוצאות זמן לעצמם ויושבות ולומדות ספר המצוות לרמב״ם. הם יושבות ואומרות חיטס. זאת אומרת, הם מראים בבית את היוקר של לימוד תורה, נו, אז איזה פנים יש לבעל שהאישה יושבת ולומדת רמב״ם והוא לא הולך לבית המדרש לכביסיתם לתוירו? אז זה עצמו גורם שהוא שולח את הבעל ללמוד תורה, זה המחכים לבעל שיחזור ללימוד תורה, זה שולח את הילדים ללימוד תורה, ואז ממילא עצם הלימוד של האישה שהיא לומדת תורה מצטרף לציווי הזה שעליה היא כן מצווה, לשלוח את הילדים ללמוד תורה ולחכות לבעל שיחזור מבית המדרש ולראות לעודד את הבעל ללימוד תורה. וממילא זה המגנה ומצלה. זה אז יוצא שבעצם מה כתוצאה מהתירוץ של הגמרא, שזה ששולחים את הבעלים ואת הילדים ללמוד תורה, זה המגנה ומצלה, אז מצטרף לזה גם הלימוד העצמי של האישה, שבזה זה מהווה דוגמה אישית ומחנך את בני הבית ללימוד תורה. בזה אפשר להסביר גם את הרמב״ם, שלכאורה הרמב״ם מתחיל בעניין של שלילה, בפטור של אנשים מלימוד תורה. אז הפירוש הוא כך, הרמב״ם בהרבה
הלכות, כשהוא מתחיל את ההלכות, הוא מתחיל עם החשיבות של המצווה וההלכות. על דרך כמו שתחילת הרמב״ם הוא מתחיל ביסוד היסוד עמוד החוכמה, להסביר שזה היסוד של תורה ומצוות, או בעוד הלכות שהוא מסביר את החשיבות שיש בהלכות ובמצווה שבהלכות האלו. וממילא הרמב״ם גם בהלכות תלמוד תורה רוצה להראות את החשיבות הגדולה והיוקר שיש בלימוד תורה. אז אומר הרמב״ם, נשים פטורות מתלמוד תורה. וברגע שהרמב״ם אומר נשים פטורות מתלמוד תורה, מתעוררת מעצמה מיד השאלה, אז למה זה שכל החיים של הנשים סובבות את העניין של לימוד תורה? הן בבוקר קמות ומכינות את הילדים ושולחות ללימוד תורה, הילד חוזר ומקבלים אותו מהתלמוד תורה, הבעל חוזר מבית המדרש מלימוד תורה. כל הזמן החיים של אנשים מסביב ללימוד תורה. למה? הרי הן פטורות מלימוד תורה. אז למה המציאות היא שונה? שכל העיסוק שלהם העיקרים מסביב חינוך הבית והנהגת הבית זה בעניין של לימוד תורה. אלא בזה ממילא מתעורר ורואים מיד את החשיבות שיש בלימוד תורה, כיוון שלימוד תורה הוא כל כך יקר, ותואר המגנו ומצל יש זכות מיוחדת בעניין של לימוד תורה, ממילא למרות שנשים פטורות כל העיסוק שלהם הוא מסביב ללימוד תורה, בזה הרמב"ם מראה את הצד החיובי שבלימוד תורה, את היוקר שיש בלימוד תורה. ולכן עם זה הוא מתחיל, נשים פטורות מתלמוד תורה, וממילא אנחנו רואים את החשיבות שיש בלימוד תורה, שלמרות שהן פטורות, זה כל העיסוק שלהם במשך כל היום, ומסביב לזה חיי הבית מתקיימים וההתנהלות של האישה בבית. ואם כך, הרמב״ם מתחיל בעניין חיובי, הוא לא מדבר על זה שהן לא צריכות ללמוד, הוא מדבר על העניין החיובי, על היוקר של לימוד תורה. וממילא כאשר לומדים את זה ורואים את היוקר של לימוד תורה, אחר כך שהוא לומד את ההלכות שהוא מחויב בהם בלימוד תורה, יקר אצלו העניין של לימוד תורה בתוקף מיוחד, ולכן עם זה הרמב״ם פתח. נתחזק כולנו בלימוד תורה, בוודאי בקביעות לימוד הרמב״ם לפי התקנה של הרבי, במיוחד בתקופה הזו שכולנו זקוקים באופן מיוחד לתוירה מגנה ומצלה, ולימוד תורה הזכות היא גדולה. מצד אחד זה קושי שמצד המצב הנתון שלא יכולים ללכת לבית המדרש ללמוד בשיעורים כפי שהיו רגילים, מצד שני אבל האפשרויות של לימוד תורה גדלו הרבה יותר. כמו שברגע זה עצמו שאנחנו נמצאים כל אחד במרחק, אפילו שנמצא בביתו ויכול להצטרף מכל מצב שהוא, לא צריך בייביסיטר או לא צריך כל מיני אמצעים כדי להשתתף בסיום הרמב״ם, אלא בקלות הוא יכול להשתתף, וכך גם הוא יכול להשתתף בשיעורי תורה, בהתוועדויות חסידיות. רק היום יצא לי לדבר עם יהודי חסידי שהוא עסוק במקצוע, הוא רופא במקצוע, והוא אומר שהקורונה גרמה הוספה במצב והטבה במצב הרוחני שלו, כי בכל מצב יש לו אפשרות, יש כל כך הרבה שיעורי תורה שהוא יכול להצטרף אליהם מכל מקום שהוא נמצא, גם אם הוא לא יכול לעזוב את המקום שהוא נמצא, הוא לא יכול לעזוב את הבית, הוא בלחיצת אנטר הוא נכנס לשיעור תורה, בלחיצת אנטר הוא נכנס להתוועדות חסידית, וממילא הכמות לימוד תורה שלו וההתוועדויות החסידיות שלו גדלו הרבה יותר. וממילא זה צריך לעורר את כולנו להצטרף לשיעורי תורה, להוסיף בלימוד תורה, ובפרט בקיום ההוראה של הרבי בלימוד הרמב״ם. שהקדוש ברוך הוא יעזור, אנחנו נעשה את כל מאמץ להוסיף בלימוד תורה, ובזכות זה אנחנו נזכה לקיום וראיית ההלכות שבסיום הרמב״ם, הלכות מלך המושיח, שנראה את זה מתקיים בפועל ממש,
בהלכויס מלך המושיח, שיובוי ויגולנו ויוליכנו כממיוס לארצנו, תכף ומיד ממש.